98 בבקשה. אסור לזלזל בסכומים הקטנים. דין פרוטה כדין 100. אין שום סיבה שנשלם אפילו אגורה אחת תמורת שום דבר. זאת ועוד, מכיוון שכל המשאבות זהות, כל המונים זהים, מי ערב לנו שהמונים שריחמו היום ולקחו אגורות לא יתחרטו מחר ויקחו שקלים. מונה שלוקח, לוקח, פעם פחות ופעם יותר. אין שום תירוץ, לא טכני ולא אחר, שיכול להצדיק את התופעה. יש בארץ תחנות שחזרנו ובדקנו כמה פעמים, ושם המונים יצאו צדיקים גמורים. למשל בתל אביב, 14 תחנות בדקנו בעיר, ובכולן, ללא יוצא מן הכלל, המונים זזו רק כשהדלק זרם. כפי שראיתם בכבישי הצפון, הדרום וגם המרכז, הסיפור שונה לגמרי, וגם מרגיז. בסך הכל בדקנו בכבישים האלה 63 תחנות, ו51 מתוכן המונה עבד עלינו. 80% מהתחנות, כולן של 4 החברות הגדולות, עשו עלינו קומבינה. בחברת סונול ביקרנו ב14 תחנות. 11 מתוכן לקחו לנו כסף תמורת שום דבר. 78% נכשלו בבדיקה. תגובת סונול: הבעיה היא בפיות תדלוק שהשימוש בהן זניח, ובעיקר בדלק מסוג 98 אוקטן. בגלל הפרשי זמן גדולים בין תדלוק לתדלוק, נותר אוויר בצנרת. הוא משתחרר בשלב ראשון, ואחר כך זורם הדלק. מנכ"ל סונול החליט כי בכל יום יופעלו פיות התדלוק של בנזין 98 אוקטן כדי למנוע היבצרות כיסי אוויר. בחברת דלק בדקנו 22 תחנות, ב17 מתוכן המונה השתולל. 77% עבדו עלינו. תגובת דלק: ממצאי בדיקה מקיפה שערכנו מראים כי התופעה שנחשפה בקולבוטק חלה על צינור במשאבות אוקטן 98, שלא הופעל במשך יותר מיממה. בעקבות פנייתכם הוצאנו נוהל מסודר לתחנות הדלק לשחרר כל יום את בועת האוויר הכלוא במשאבות אלה כדי למנוע את הישנות התופעה. 12 תחנות של דור אלון נבדקו, 10 מתוכן נכנסו לנו לארנק. 83% דרשו כסף על כלום. תגובת דור אלון: לא מדובר בתופעה מערכתית קבועה בכל משאבות הדלק, אלא ככל הנראה במשאבות בנזין 98 אוקטן, הנצרך בכמויות קטנות ובתדירות נמוכה מאוד. אנו בודקים עם היצרנים האמריקאים של המשאבות דרכים למניעת התופעה. בחברת פז בדקנו 15 תחנות, 13 מתוכן לקחו כסף על אוויר. 86% מהתחנות הנבדקות. תגובת פז: מדובר במשאבות הנמצאות במספר מצומצם של תחנות, ובהן נמכרים תזקיקים מסוג בנזין אוקטן 98 ו-96. בגלל כמות זניחה ותדירות נמוכה, נלכדו בצנרת המשאבה בועות אוויר, וזו הסיבה לממצאים. הרבה חוויות עברנו עם המונים הקופצנים, אבל את הבלגן הכי גדול עשתה לנו תחנת טבריה עילית של סונול בצומת פוריה. בדרך לטבריה החלטנו לעצור להתרעננות בתחנה החדישה והמשוכללת, ודווקא כאן רעננו לנו את הכיס יותר מכולם. 98 מזומן בבקשה. 98? כן. הנה התחקירנית שלנו שולפת את אקדח התדלוק. כהרגלה היא לא נוגעת בלחצן ההפעלה. המונה רץ ורץ ונעצר בסוף על 2 שקלים ו86 אגורות. לא נעים. התחקירנית העקשנית נכנסת לחנות ופוגשת קופאית חיננית. אבל זה אין כאילו סיבה שתשמעי את זה. איזה עזוי. כן, ממש. פעם ראשונה שקורה לך? האמת לי זה לא קרה לי בזה, זה קרה לי ופה, נגיד לך מה, בגלל זה לא משהו שמשתמשים בה הרבה, אז כאילו יש הרבה אוויר בזה, ואז עכשיו מציעה, כאילו יכול להיות מעלה את זה, אבל זה בדרך כלל במשאבות שלא פועלות הרבה. אנחנו מתכוונים לעזוב את התחנה, אבל הסיפור על האוויר מדרבן את מיכל שלנו לעשות עוד ניסיון, עוד בדיקות באותן עמדות. הצלם שלנו מתמקם על גבעה סמוכה ומתעד מרחוק את כל ההתרחשות. הנה התחקירנית מבקשת ממנהלת המשמרת לבוא איתה אל המשאבה הסוררת ולראות במו עיניה איך המונה גונב אותנו. מיכל שולפת את אקדח התדלוק. כרגיל היא רק מניפה אותו באוויר. כרגיל היא לא לוחצת על שום לחצן.
המשאבה לא פועלת. המונה מאופס. פתאום הוא מתחיל לדהור. הנה, זה עולה. סתכלי. 6, 4, 6, 6, 6, 7, 6, 8, 6, 9. המונה מחליט שמספיק לו ונעצר על 6 שקלים ו15 אגורות. היום היה פשוט מהמחשוב, וכנראה נגע לי פה באיזה משהו, חבל. המנהלת לוקחת אזיקונים ומנטרלת את המשאבה הדוהרת בצד אחד. אנחנו, חשדנים וספקנים, בדקנו גם את הצד השני. האקדח מונף באוויר. המונה מאופס, לא לזמן רב. הנה הוא מתחיל לרוץ קדימה. רץ ורץ ורץ, הליטרים רצים, הכסף רץ, והשיא נשבר בגדול. 10 שקלים ו13 אגורות. ב3 ניסיונות דחפה לנו סונול פוריה חיובי סרק של 20 שקלים, בלי לתת לנו אפילו טיפה אחת של דלק. אז סונול בצומת פוריה היא השיאנית שלנו, אבל כפי שראיתם, יש לה הרבה חברות לקומבינה. מה בעצם אומרות לנו כל חברות הדלק? במשאבות הפחות פעילות יש אוויר בצינור. יופי. אבל למה אנחנו צריכים לשלם בשביל האוויר הזה? ועוד שאלה, כשאותו מונה דפק אותנו פעמיים באותה משאבה, בהפרש של דקות, זה גם האוויר. כל החברות, פז, סונול, דלק ודור אלון, מוכרות לנו את אותו סיפור. זה רק באוקטן 98. בבנזין הכי מבוקש והכי נמכר, 95 אוקטן, זה לא קורה. האומנם? אז הנה